בכל ליבי אהלל אותך. מי רוצה להתפלל? אני. טוב. אבינו שבשמיים, תודה על היום הנפלא הזה שנתת לנו. תודה על הגשם שהורדת משמיים. תברך את כל האנשים שנוסעים באוטו ושלא יקרה להם כלום. בשם ישוע המשיח, אמן. משפחת רונן פותחת את ארוחת הערב בבית שלהם במושב יד השמונה. הם ישראלים בני ישראלים, יהודים כשרים על פי ההלכה, שמאמינים בישו. ישוע, כמו שהם מקפידים לקרוא לו. זה סתירה עד שמתחילים לבדוק את מה שאני גם חונכתי עליו, אבל איך שאנחנו גדלנו לגבי האמונה, ומה שאנחנו כל כך מאמינים, שישוע הוא יהודי, הוא משלנו, הוא ישראלי, זה יסתדר לי טוב, ואני הבנתי שזה דבר חי ואמיתי. כמו משפחת רונן, תושבי המושב יד השמונה מאמינים בישו. הם קוראים לעצמם היהודים המשיחיים, מדגישים שוב ושוב שהם לא נוצרים. לממסד הנוצרי אין שום קשר. אנחנו יהודים לכל דבר, אנחנו ישראלים חיים בתוכנו. מה שכן, גם לממסד הדתי שלנו בארץ אין לנו קשר. נוצרי שם אותך מיד בקופסה של דת שאני לא משתייך אליה, אני משתייך לאמונה בישוע המשיח. ברוח הדברים האלה אין ביד השמונה סממנים נוצריים, לא בבתים הפרטיים ולא בבית התפילה. היי צורי, בוא ניכנס הביתה. אבל כמו בבית של מזכיר היישוב צוריאל בר דוד, כך גם בבתים האחרים בולטים דווקא סמלים יהודים מובהקים. מה שתופס לי את העין זה שיש לכם מזוזה. נכון, בסופו של דבר זה קשה אולי להבין, אבל אנחנו מבחינתנו יהודים לכל דבר. זה נכון שאנחנו בקרב עמנו, ישנם כאלה פוסלים את זה על הסף לחלוטין, אבל כל הבסיס שלי זה התנ"ך, כל הבסיס שלי זה אלוהים והנבואות והדברים, וזה מה שאני חותר עליו, זה מה שאני מאמין, ואין לי שום סתירה עם הדברים האלה, גם עם הסממנים האלה. כלומר, כל הדברים שמופיעים בתנ"ך, למשל ברית מילה, חל עליכם גם. כמובן. והילדים, יש לך בן, נכון? נכון. אז הוא גם נימול, אני מנחש. נכון. אז רגע, איך קרה דבר כזה? קראתם למוהל או שמה? באמת? כן. והמוהל לא הייתה לו שום בעיה? לקח הרבה כסף, אבל לא הייתה בעיה. אהבך את אדוני בכל עת, אהבך את אדוני בכל עת, אהבך את אדוני בכל עת. היהודים המשיחיים מקדשים באותה מידה את התנ"ך ואת הברית החדשה, ומעל הכל הם מאמינים שישו הוא בן האלוהים, הוא המשיח. עשרות שנים מתקיימות קהילות כאלה במקומות רבים בישראל, בדרך כלל בצנעה, לפעמים אפילו בהיחווה. הסביבה לעתים קרובות מתקשה מאוד להקל אותם, אפילו החברים בבית הספר מגלים עוינות. כל פעם שהם היו עוברים לידינו, הם היו אומרים לנו יא נוצרים וכל מיני כאלה. אף על פי שאנחנו לא בדיוק נוצרים, הם תמיד אולי אפילו מרביצים לנו, קוראים לנו בנות זונה, זה שבעינינו זה מאוד כללה איומה. אני זוכר שחבר'ה מהמושבים פה מסביב, יצא איזה מישהו שדיבר איתי, ושאלתי אם אני מאמין בישו. אמרתי לו לא, ואז אחרי זה שכנעתי את עצמי, אמרתי לו אני לא מאמין בישו, אני מאמין בישוע. איילת נתקלה בשעתה בקשיים נוספים. זה בדיוק היה תקופת מלחמת המפרץ הראשונה, והייתי בקורס קצינים לקראת הסוף, קצינות חימוש בדיוק אז לקראת שלב הסיום, ונכון, הוציאו אותי מהקורס על סמך באמת ביטחון שדה. ואני נורא נפגעתי, כי אבא שלי וכל הדודים שלי קצינים בצה"ל ונלחמו במלחמות, ופתאום דבר כזה. מאז הממסד, ובעיקר הממסד הביטחוני, שינה את עמדתו. זה בעצם אימון מילואים של יונתן, לא יודע, זה הגדוד. הגדוד, כן, הגדוד שלי. אם תיקח פה את האנשים במושב, את המשפחה שלנו, את כולם קרבים. גם אם לא בסיירת, אז כל אחד תמיד ינסה לתת מה שהוא יכול, ולאן שהוא יכול הוא יגיע. וגם מבחינת התנ"ך עצמו והכתובים שלנו, הברית החדשה והכל, אנחנו מחויבים להיות נאמנים למדינה ולשרת אותה. צורי משרת ביחידה מובחרת, יונתן סמ"פ בצנחנים. שניהם השתתפו בקרבות מהקשים יותר במלחמת לבנון השנייה. אבל כל זה לא משכנע כמובן חוגים חרדים שנלחמים בהם מלחמת חורמה. ככה מושכים ילדים קטנים לנצרות, נותנים להם בגדים יפים,
ולחם ואוכל, ואחרי זה אומרים להם בואו תשתחוו ליושקה, הממזר. זוהי הפגנה שארגנו חסידי גור בערד נגד הקהילה המקומית. הנה רבקה פריי באה ממשפחה חרדית, חטפו אותה, עשו ממנה נוצריה. הם חוטפים ילדים ומטפילים אותם לנצרות, תתרחקו מהם. כשהאמונה יוקדת, אין מה שיעצור את התופעה. בשנים האחרונות יש גידול משמעותי במספר הקהילות של היהודים המשיחיים. מדברים לפחות על 15 קהילות רק בירושלים. אפילו באזור הזה, גבול השכונות החרדיות, פועלות כמה קהילות של יהודים משיחיים. ואני אשאל אתכם עוד פעם, מי בא מוכן להלל את האדון? הקהילה הזאת, שמן ששון שמה, פועלת במרכז ירושלים. בניגוד לכל הקהילות האחרות שפנינו עליהן, היא הסכימה להיחשף למצלמות. הקהילה הזאת צמחה בשנתיים מ-60 מאמינים לכ-200. רבים מהמצטרפים החדשים הם צעירים, ילידי הארץ, חלקם מבתים מסורתיים. המשפחה של אמא שלך, לא יודע, סבא וסבתא, הם בקשר איתך או ש... סבתא כן, למרות שהיא מאוד מאוד קשה לה. סבא שלי לא יודע. הוא לא יודע. אמא שלי לא רוצה שהוא ידע. אמא שלי אמרה לי שאולי אל תנסה לבלוט יותר מדי במצלמה, וזה, מכירים אותי, יודעים מי אני. מבוכת ההורים לא שקולה אצלם כנגד האמונה שבוערת בעצמות. אדוני, אנחנו מודים לך על זה שאתה אל גדול, אדוני, אנחנו מודים לך זה שאתה אל חי ואל אמיתי, אדוני. אתה אינך יפה, דודי, אפנאים, אבא, כל כך אוהבים אותך, אדון. התפילה היא יסוד מרכזי אצל המשיחים. כל אחד מתפלל מתי שבא לו ואיך שבא לו. אין נוסח תפילות מחייב. אנחנו מבקשים ממך, אדון, אשר נותן חוכמה ללא משוא פנים, שאתה תיתן למנהיגים שלנו חוכמה. מלא את ים הכנרת אנחנו מבקשים. חשוב להם מאוד שלא יאשימו אותם במיסיונריות, אבל גם חשוב להם שיכירו את האמת שלהם. אני אומר, אם אני מכיר את זה ואני מאמין בזה, למה שאנשים אחרים לפחות לא ישמעו על זה, להיות מסוגלים לבחור? הבחירה היא שלהם, אני האחריות שלי שידעו. הם רוצים שנדע שהאמונה היא שקושרת אותם לארץ הזאת, שאין סתירה על פי אמונתם בין הברית החדשה לבין התנ"ך, להפך, שאפשר להתפלל לישו, ישוע בלשונם, ובמקביל לקבל את השבת כמו שמקבלים אותה במיליוני בתים יהודים ברחבי העולם.